ואלו הם 75 שניות על בית שערים. בית שערים הוקמה בשנת 1926 על ידי קבוצת עולים קטנה מיוגוסלביה, שמנתה כ10 משפחות. הייתה להם בעיה גדולה של מים, ולכן היוגוסלבים לא שרדו. בשנת 1936 הגיע גרעין נזר ושמו גרעין אפרים. לפני שהתיישבו בבית שערים חיכו אנשי ארגון אפרים 3 שנים במגדל שעל יד הכנרת. עד להגעת המשקים עבדו החברים בעבודות חוץ. לאחר שנתיים הוגרלו המשקים והחברים פיתחו משק מעורב שבו רפת, לול, ירקות ומטעים. באמצע המאה נבנו בתים והגיע החשמל למושב. היום בית שערים הוא מושב ירוק ופורח. נבנה בו מגרש כדורסל, גן שעשועים, גן ילדים, מועדון נוער, צרכניה גדולה, בית העם, מדרכות, כיכרות ובריכה. בעצם לא. נאחר המושב עוד הרבה שנות תושר ושגשוג ובלי עוד כיכרות. ואלו הם היו 75 שניות על בית שערים.